אפשר. כי תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם, ונת אלו ישקוף על נפשו על אדוני בפקודתם, ולא יהיה בהם נגב בפקודתם. אמרו רבותינו, נתקשה משה רבנו, עד שהראה לו הקדוש ברוך הוא מטבע של אש. מה קשה כל כך לראות מטבע? הרבה תירוצים נאמרו. אחד מהתירוצים מדבר על הקשר הגדול שיש בין כל נשמות עם ישראל. נתן הקדוש ברוך הוא מתנה, והוא מראה אותה למשה רבנו, שיהודי יש לו נפש שהמשקל שלה הוא אש, והכוח באש שיכולה לספח אליה כל דבר. היא אוכלת כל דבר שנקרא בדרכה. ופעמים יהודי נתקל בחבר שלו או בבני משפחתו, והוא רואה שיש להם צער. אז מה הוא אומר? בוא נשאל, מה אני יכול לעשות? אומר השם, תיקח לו את הצער. תאכל לו את הצער שלו. תספח את הצער שלו אליך. ואז מה איתי? מה עם הנפש שלי? אומר, הנפש שלך זה אש. יש אש אוכלת אש. יש דבר כזה. כי השם אלוקיך אש אוכלה, וכשהוא רואה יהודי שחטא, יהודי שנפל, אומר לו הקדוש ברוך הוא, תביא לי בבקשה את העוון שלך. זה מופיע בפרשה שלנו, שמשה רבנו מבקש רחמים מהשם יתברך. הוא אומר, זכור לאברהם, ליצחק ולישראל עבדיך, אשר נשבעת להם בך, ותדבר עליהם הרבה את זרעכם וכו'. הקדוש ברוך הוא מוחל, אבל אז הוא קורא למשה רבנו, אומר לו, בוא רגע, כשהתפללת, הזכרת זכות אבות. מה עושים עם זכות אבות? תמה? את השבטים, אומר איתו. אומר לו הקדוש ברוך הוא, בוא ולמדך י' ג' מידות של רחמים, בשעה שזכות אבות תמה, יאמרו לפניי, בניי, את המידות הללו. הגאון חידה חוקר, אם יאמרו לפניי, או יעשו לפניי כסדר הזה, האם זה כשליח ציבור מעוטף בתלית בדווקא, או כשהתנהגו אחד לשני בי' ג' מידות של רחמים, אבל ודאי שאמירת י' ג' מידות של רחמים יש בהם כדי לעורר רחמים גמורים על ישראל, גם כשחלילה תם הזכות אבות. רק לאנש הכוונה יהודים, לגויים לא שייך. אנש היהודים, כן, הבנת טוב. ומיד הקדוש ברוך הוא מראה למשה רבנו סדר של תפילה. אלמלא מקרא כתוב אי אפשר לאומרו, אומרים רבותינו, מלמד שנתעטף הקדוש ברוך הוא כשליח ציבור, והראו למשה רבנו סדר תפילה, 13 מידות של רחמים, ואמרנו קדימה, אלה המידות. אחת מהמידות, נושא עוון. מה זה נושא עוון? אמרו רבותינו, חלילה אדם שגה, טעה, יצרו התגבר עליו, והוא עשה עבירה, אומר לו השם, חזרת אליי, תביא לי את העוון. בשעה שיהודי עושה עבירה, משנה באבות אומרת, הוא בורא לו קטגור. הקטגור הזה מה אומר? תביא לי חיים, תביא לי מזון, אתה בראת אותי, תביא לי, אין לי, אין לי, תביא לי את החיים שלך. חיים, תמורת חיים. השם רואה שאנחנו לא נוכל להתקדם עם מקטרג אחד. יש כאלה אולי מסכנים, יש להם שני מקטרגים. אולי שלוש, לא יודע כמה. השם לוקח את המקטרגים עליו. נושא עוון זה נקרא. אומר הקדוש ברוך הוא, לימים כשאתה תתחזק רוחנית הרבה, אני אתן לך את המקטרג הזה חזרה. מה נעשה איתו? למה? אם זכית לשוב בתשובה מהאהבה, אז המקטרג הזה יהפוך להיות מסנגר. הוא יעבור מהמסלול האדום למסלול הירוק. ואם לא זכית לחזור בתשובה מהאהבה, אלא רק מהירה, להפוך את זה לשוגג, ואז יהיה לך כוח להתמודד רוחנית עם אותו מקטרג, עם אותו קטגור, שהוא רק שגגה. אמרו רבותינו, יהודי יכול לקחת ליהודי אחר את הקטגורים שלו. איפה למדנו את זה? היה רבי נחום מצ'רנוביל. זה מעשה נורא.
רבי נחום מצ'רנוביל, בעל המאור עיניים, היה לו נכד. הנכד הזה לימים גדל, נהיה הרבי מפרוביץ', הוא עצמו היה בדין מקודש. אבל כשהוא עוד היה אברך צעיר, יושב לומד בבית המדרש. ישב פעם אחת, לומד, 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 פתאום הוא לא יכול, הוא שומע בכי. בכי. בכי חזק, לא תגיד בכי של ילד קטן, עכשיו תינוק בעריסה. שומע בכי של אדם גדול, מתייפח, מרים את העיניים מהגמרא, רואה ליד ההיכל, עומד יהודי אחד, מתייפח, מתייפח. הוא לא אכל, סגר הגמרא, אמר ריבונו של עולם, יהודי ככה בוכה. חיכה שהוא ירגע קצת, ניגש אליו, אמר לו, רבי יהודי, מה קרה? למה אתה בוכה ככה? אמר לו, מה זה משנה? אמר לו, דע לך, בכי מעורר רחמים, ותפתח ותראהו את, והנה, נער בוכה. מיד ותחמול עליו, אומר הזוהר, בכי גורם חמלה בשמיים. אמר לו, אז אני לא יכול, אני חומל עליך, תסביר לי. אמר לו, הייתי אצל הסבא שלך, בעל המאור עיניים. והוא אמר לו שהוא חטא בעבירות חמורות מאוד, והוא מבקש תיקון. חטא בעבירות חמורות. הרים המאור עיניים, עיניים שלו מהספר, הסתכל עליו, אמר לו, רוח טומאה נוראה שורה עליך. אני לא יודע לומר לך דרך תיקון לעבירות כאלו חמורות שאני רואה בפניך. לא יודע לומר לך, הגזמת. הוא אומר, יצאתי מסבא שלך, נכנסתי לבית הכנסת ואני בוכה להשם, מה אני יכול לעשות? אני רציתי לחזור בתשובה, יודע שהוא חטא עבירות חמורות. ניגשתי לרב, הרב אומר, אין מה לעשות. אז מה אני אעשה? אז אני בוכה להשם. חמל עליו הנכד, אמנם הוא אברך צעיר, אבל הוא חמל, יהודי, אמר לו, תאמר לי, מי כאן באילך, אתה תחזור על אותם עוונות? אמר לו, חס ושלום. ליבי יחיל בקרבי ואימות מוות נפלו עליי, אני לא רוצה יותר. עזבתי דרכי המכוערים ואורחותי המקולקלים, לא אשוב לשם. אבל מה עם כל העבר? אמר לו, אם אתה מקבל עליך לא לשוב, אני מקבל עליי לקחת את כל העוונות שלך. עכשיו עושים הסכם. מי כאן ואילך, אתה לא עושה עבירות. וכל מה שחטאת, הכל עובר עליי. מוכן? אמרו לו, בטח מוכן. במקום הוציא את העד שלו. עשו הסכם, לחץ לו יד, אמר לו, סע לשלום. יצא שמח וטוב לב. עבר כמה ימים. נכנס אותו האיש למאור עיניים להתברך. רבי אפשר ברכה, הייתי לפני כמה ימים, מרים את הראש. אמר לו, בטח, בטח אפשר ברכה, בוא, בוא. אמר לו, מה עם כל התומה שהרב אמר, אבל זה מה שאני מתפלא, אני אומר לך, בוא, אני לא רואה אותו מרחוק, בוא רגע. נקי, פנים נקיות, אין כלום. מה קרה? סיפר לו את כל המאורה. ראיתי את הנכד של כבודו, בית המדרש, ראה אותי בוכה. ככה? כן. טוב, בריך אותו, סע לשלום, שלח שליח, תקרא ללכת שלי, סבא רוצה אותך, נכנס בירת כבוד, שלום עליכם. מה קרה סבא? אתה עשית הסכם עם איזה איש כך וכך? לא, בוודאי. אתה יודע איזה עוונות הוא עשה? קריטות ומיטות בדין, מיטה בידי שמיים, עבירות חמורות. אמר לו, כן, הוא סיפר לי שהוא עשה עבירות חמורות, שסבא אמר שהמצב שלו אנוש, אי אפשר לתת לו אפילו דרך תשובה. נו, ואיך עשית דבר כזה? אתה לא מאמין לי? אני מאמין. אז איך עשית? אבל אני מאמין גם להשם. ומה השם אמר? השם אמר על ידי הרמב״ם, שהוא כותב, שיש מצוות והלכת בדרכיו, צריך ללכת בדרכיו של הקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא נאמר עליו, נושא עוון. אז החלטתי שאני נושא את העוון שלו, כמו שהקדוש ברוך הוא נושא את העוונות שלנו. כי למה השם נושא לנו את העוונות? כדי שלא יהיה כבד ואנחנו נקבר תחת המסע, מסע רוחני. אז מה עושה השם יתברך? הוא מקל מעלינו, עוזר לנו לקום, הוא לא דוחה אבן אחר הנופל.
הראיה שהוא יצא שמח בבית המדרש. אמר לו, ואיך אתה מתכוון להתמודד עם אותם עבירות חמורות? התחלת כבר להתענות? יש לך שם דברים חמורים מאוד, לא רוצה להזכיר אותם בפה. בוא נו, אני אגיד לסבא, אחרי שהוא יצא, ניגשתי אני לאכל, הרמתי העיניים, אמרתי, ריבונו של עולם, אני שמח על מה שעשיתי, ההסכם הזה משמח אותי, אבל אני יודע שהנושא עוון האמיתי בעולם זה אתה, אז תיקח גם כן את המסע הזה שלי. אמרנו, עכשיו פתרת לי תעלומה. איזה תעלומה? הוא אומר, חיפשתי את העוונות שלו על הפנים שלך. קיבלת על עצמך, זה הסכם. לא מצאתי. לכן לא הבנתי איפה זה נפל באמצע. עכשיו פתרת לי את התעלומה. ולימדת את סבא שיעור גדול. יש מושג כזה שיהודי לוקח מיהודי אחר גם מסע רוחני. אני בסדר, שניהם טובים. הכל טוב. להחליף? לא, מצוין, למה להחליף? נושא עוון. יש דבר כזה. כל מה שאנחנו רואים פה בגשמיות, כל זה, זה רק כדי ללמד אותנו על העולם הרוחני. מלכות הדרכיה, אתה רואה שם, איך אני יודע מה קורה? זה כן מלכות הדרה. השם עשה דברים שהם מקבילים. כל עוד אנחנו בגוף, אנחנו לא נצליח להבין כלום, שום דבר רוחני. אז איך בכל זאת אני אצליח לעבוד את אלוקים, לעשות רצונו? מה עושים? לומדים ממה שקורה פה בארץ. ואם אתה רואה פה בארץ, יהודי הולך וקשה לו לסחוף סלים, ואתה מגיש עזרה, אתה ניגש אליו, אומר לו, בואי יקירי, תן לי סל אחד. לא, לא צריך, תביא. תן לי ידית אחת של סל, נרים ביחד. ואתה רואה שהוא קל מסעו. אותו דבר בדיוק ברוחניות. אתה רואה יהודי שקשה לו להתמודד. תאמר לו, בוא רגע. אני מוכן לעזור לך רוחנית. אתה תגיד מה קשה לך רוחנית ואני אעזור לך. אז מי שלא מספיק אמיץ לקחת עוונות, טוב. בסדר, יכול לפנות ליתרו. יש לו כתפיים מספיק רחבות. אני אספר לך סיפור אמיתי, הסיפור הזה הוא מוקלט, הוא מוסרט באחד השיעורים שהיו, הזכירו לי את זה לא מזמן. אחד השיעורים הגיע יהודי אחד, רווק, והוא שמע שאנחנו מדברים שמירת הקדושה ושמירת הברית, והוא אמר, חילה שאני אומר, הוא ממש התפרץ בכאב גדול, אמר, קל לכם בתור נשואים לטפל בנושאים האלו. למה? אתם יודעים מה אנחנו עוברים? ואם תגיד גם אני הייתי נער לפני 30 שנה, וכי לפני 30 שנה הרחוב היה כמו היום, ואם תאמר אני לא יוצא לרחוב, אין טלפונים, אין מחשבים, אין יצר הרע, וככל שהזמן עובר הקליפה מתגברת, וכי אפשר באמת להישמר, הוא זעק זעקה גדולה, היה לו כאב גדול. אמר, אתם בתור נשואים אומרים, קשה לשמור את העיניים בעבודה, ברחובות וכן הלאה. מה אנחנו נאמר? הוא תענה לו. אז הוא אמר, אז ממילא, תרצו או לא תרצו, מגיעים לפגם הברית. לא רוצים להגיע. לא רוצים. הוא אומר, אני מדבר עם רווקים החברים שלי. אחרי שהם פגמו, הם מרימים עיניים להשם בבחייה ואומרים לו מוכנים שהיה תיקרת על מה שעשת. ככה הוא אומר לי. אז הם כואבים, אין יהודי שרוצה לחתור. מה אתה אומר אמת? אתה נשוי. זה כן. אבל הם לא מצליחים. לא מצליחים. מה יעשו? אז הוא אמר, זה לא משנה, כי מה אומרים לך? כל פעם שאתה פוגם בברית, אתה מרחיק את הזיווגות קצת. לפי זה הוא אומר, עד גיל 99 הוא לא יתחתן. כי הוא לא רוצה. טוב, מה עושים? כואב לו באמת. אז אמרתי לו, בוא נעשה ככה. מה שאתה פוגם, מכאן ואילך, עד החתונה, עליי. ככה שזה לא מונע ממך שום דבר בחתונה. אתה אומר שזה מוריד אותך, אחרי פגם כזה אתה לא הולך ללמוד. אתה לא רוצה לעשות כלום. אתה אומר, זה רחק את הזיווג שלי עוד קצת. לא צריך. לך, סע לשלום.
אמר לו, אני הבטחות בעלמא לא מסכים, אני רוצה הסכם כתוב. הסכם כתוב, הוא עשה הסכם כתוב, אני חתמתי בשידור חי. לא כי אני צדיק, הלוואי הייתי, אלא כי אתה לא יכול לראות איסורים של יהודי שזה מגיע מלב טהור, הוא באמת רוצה את השם, אבל מה הוא יעשה? זה באמת קשה. ממרום גילי אני אומר לך את זה קשה. אתה עוד צעיר, תבוא לגיל שלי, אתה תראה איזה קשה ברחוב. לקחתי את זה, אמרתי לו, זה שלי ההסכם. חתמתי, כך. הוא אומר לי, זהו, עכשיו זה אצלי. הוא לא פוגם בידיים חס ושלום, בכוונה ואומר אחתה ואשוב. רק אם היה משהו, הוא נשען על זה. ברוך השם, אחרי תקופה לא ארוכה, מצא את הזיווג, התחתן, יש לו ילדים, עד 120, הכל בסדר. אבל בחתונה שלו, אחרי זה באתי, בוא נה, תביא את ההסכם. תביא את זה. שלא תגיד, אני יכול להמשיך לעשות שטויות, בוא נה. נגמר. תביא את זה, נגמר. אמר לי מישהו, אם היה לך שכל, כך אמר לי, איזה תלמיד חכם, אמר לי, אם היה לך שכל, לא קורא את זה, לוקח את זה איתך לקבר. שמכניסים אותך בפנים, שיכניסו את זה. ואז הגעת לבית דין של מעלה, תגיד להשם, יש עוונות, מה אני אעשה? על מה הייתי בלי? אדם אין צדיק בארץ, אשר יעשה טוב ולא יחטא. אבל אתה עזרת, תעזור לי. אמרתי לו, אני מקווה שזה לא ימחק מהפרוטוקול למעלה. בסדר. אבל להבין את זה, למה אני אומר את זה? תעשו את זה עם הילדים שלכם. תעשו את זה עם הילדים שלכם, עם הנכדים שלכם, קשה להם. מה הם רוצים לחתום? יש איזה יהודי בעולם שרוצה לחתום? אבל מה נעשה שיצר הרע נוגס? זאת ועוד, לא מזמן הגיע יהודי שהוא שגה מה ששגה ועשה מה שעשה. אמרתי לו, אני לא מבין מה אתה רוצה. ותעזור לי לעשות תשובה. אמרתי לו, אבל אין לך שום חטא. עכשיו סיפרתי לרב, מה הרב מתעלל בי, רוצה שאני אחזור על החטא. עכשיו סיפרתי, חטאתי בזה וזה. אמרתי לו, אבל תראה איך אתה מבויש. כל העושה דבר עבירה ומתבייש בו, מוכלים לו על כל עוונותיו, לא נשאר לך שום עוון, על מה ניתן לך תשובה? מילא אתה לא מבויש, ואתה מתחיל לספר בתרברבות, חטאתי. צריך מכות, אבל אתה מבויש, יהודי מבויש, לא צריך לעשות איתו כלום. הוא כבר מתבייש, נתראות. מי כאן ואילך, הושבנת הרע. זה לא כף זכות, זה אמת של תורה. שמתברך לא רוצה להינקם עושה רשעה, כך השיבו לרבי יהודה פתיא, כשהוא שאל את הממונה על אותה נשמה שהוא עשה עליה יחודים וניקיונות. תשאל בבית דין של מעלה אם זה שאני עושה יחודים וזה גורם עכשיו להוריד מהעונש שיחליטו בדין של מעלה. הם נתנו לו 100 שנים כפקלע. הוא עשה עליו שעה יחודים, ירד ל50 שנה. הם כועסים שאני ביטלתי להם את הפסק. מה השיבו לו מהשמיים? חס ושלום, אין כוונת הקדוש ברוך הוא בדין של מעלה להינקם מעושה רשעה. לא רוצה לנקום, רק לנקות. אז אם אתה מנקה, מה זה משנה? מה זה משנה? אדם ידחלך לו החולצה הלבנה. צריך לשים אותה בערב, ובאותו רגע, תלימו תלמיד חכם שלא לו רבב, במכונת כביסה. עבר ליד איזה מקום, היה שם ממטרות. אתה זוכר ממטרות? אולי יש עוד מקומות עם ממטרות, היום הכל בנוי ברוך השם, אבל הם מתשעות פעם עם ממטרה. אף עליו מים, על אותו מקום, השמש יבשה את זה, המים עם השמש נהיה נקי. זה משנה אם זה התנקה מזה או שהתנקה במכונת כביסה, לא, העיקר שזה נקי. אמרו לרבי יהודה פתיא, הקדוש ברוך הוא לא רוצה לנקום באף אחד. מה הוא רוצה? הוא רוצה שיהיה לך טוב, שתלך בדרך טובים, למען תלך בדרך טובים, ואורחות צדיקים תשמור. מה נעשה שיש איזה צער הצורר שהוא רודף אחרינו? הוא כרוך מרגע צאתנו לעולם. איך שיוצאים לאוויר העולם? לפתח חטאת רובץ. והוא לא עוזב אפילו אחרי שכבר הקדוש ברוך הוא הפריד מאיתנו את הרע. במעמד הר סיני. הוא ימשיך, הוא ישלח את הערב רב, הוא יגרה מבחוץ, הוא יבלבל את העולם, הוא ירא מיתתו של משה עד שיחטיא בעגל.
ואז לא משנה אם עם ישראל לא מייחו בערב רב או משהו אחר, עדיין נרשם עלינו קטם. ריבונו של עולם אומר, אני יודע, בניי, בראתי יצר הרע, בראתי לו תורת הבלין. עוסקים בתורה לא נמסרים. לכן באותה פרשה של חטא העגל כתוב, כי על פי הדברים האלה קראתי תחה ברית עם ישראל. מה זה? אומר שזו תורה שבעל פה. לגויים אין שום בעיה שאנחנו נלמד תורה שבכתב, ותורה שבעל פה לא. תורה שבעל פה משנה מציאות. היא גורמת לאדם לצאת ממים מרים, מערערים, מים זדונים, למים מתוקים. עיקר המלחמה של יצר הרע בתורה של האדם, זה על תורה שבעל פה. אל תלמד גמרא. אל תגרוס זוהר. אל תלמד הלכות. אבל תורה שבכתב, בטח, למה לא? תקרא את הסיפורים היפים על בריאת העולם, על יוסף ואחיו, בני ישראל ומצרים, קריאת ים סוף, למה לא? את זה גם הגויים מכירים, כבר ישב אותו מלך תמה, תלמי, ונתן להם לכתוב את התורה היוונית, והחושך בעולם ג' ימים. אבל תורה שבעל פה הם לא מבינים, הם לא יבינו לעולם. וזה עיקר הברית שהקדוש ברוך הוא קראת עם כל יהודי, גם בכללות ישראל וגם בפרט. חוץ מהשיעורים שכל אחד מאיתנו משתדל, ואשריכם ואשרי חלקכם על זה, חובה קדושה שיהיה לאדם סדר לימוד בתורה שבעל פה. חובה קדושה, או חברותה או לבד, אם הוא ברח ללמוד גמרא, לימוד משניות. אדם יכול בנקל לגמור שישה סדרי משנה, בנקל. יש ביאורים שווים לכל נפש. בלי להיות גאון גדול. ללמוד הלכות. אנחנו עכשיו עוסקים בהלכות ברכות ברמב״ם. כמה חידושים, איזה דברים נאמרים שאתה לא מאמין. מי שלא מכיר את זה יכול חס ושלום לשגות או בברכה שאינה צריכה, או בברכה לבטלה. או לא לברך, למה? אפשר בנקל להצליח בזה. אבל צריך ללמוד. לכן רבינו עובדיה עליו השלום, היה מגיע לשיעורים, עוד הלכה ועוד הלכה ועוד הלכה, היה רואה שהציבור קצת קשה לו, אומר איזה סיפור. הוא זורק איזה בדיחה. למה? תראו, נמשיך. עוד הלכה. עוד הלכה. מספר לך את המסע ומתן ההלכתי בגמרא, מה הראשונים כתבו, מה מרן פסק, וכך עושים. למה? כי זה מה שיקים את האדם מזרועות היצר הרע, ויהפוך את הרע שלו לטוב. זה נקרא נושא עוון. יש נושא עוון שהוא לוקח לו את העוון, ויש נושא עוון שהוא מתחיל ללמד אותו תורה. לכן בישיבות הקדושות מקפידים מאוד שהילדים ילמדו שם גמרא, לא סתם. הם יודעים שיש רתיחת אדמים. הם יודעים שקשה מאוד להישמר בקדושה אפילו למבוגרים. אמר לי יהודי מבוגר, אמרתי לו, תאמר לי כבודו בין למעלה מ-70 עד 120, היצר הרע עזב אותך כבר? שאני אהיה רגוע, מגיעים לגיל הזה בעזרת השם. הוא אומר, לא, עדיין קשה. היה שם מישהו בן 80, אמרתי לו, ואצלך? הוא אומר לי, יותר גרוע ממנו. אמרתי לו, אז תראו, עד מתי? עד מתי? הוא אומר לי, תראה את הגמרא, מה אמרה? עד זיבולה בטריידה. זורקים על האדם את העפר בקבר, עד אז עוד היצר רע מנסה. אז אם זו מלחמה כזו קשה, מלחמה שניטשת על האדם, ואדם יגיד, טוב, בעריות אין לו כל כך ניסיון, נניח, אבל יש לו ניסיון בכעס, תורף נפשו באפו, והשלישי יש לו ניסיון בכסף. רק אומרים הוועד בית שאוספים כמה שקלים לכל הדיירים כדי לעשות זיפות או משהו אחר, הוא מתנדב, אני אאסוף. הוא אוסף ומעלים את הכסף שלו באמצע. וואי וואי וואי, די אתה בן 94, גם לא חסר לך מה לאכול. אמר הוא יעשה, זה הניסיון שלו, כסף. ואחד הניסיון שלו כבוד ושררה.
גם אם הוא פוגע באחרים חלילה. זה בעיה, יצר הרע מחכה. איך ננטרל אותו? תורה. איזו תורה? שבעל פה. זה קשה. למה תוספות אומרים שעם ישראל הסכימו לקבל מהקדוש ברוך הוא את התורה, נעשה ונשמע על תורה שבכתב. תורה שבעל פה לא רצו. כי היא קשה ויש בה נידוד שינה. אבל אדם ידע שהיא לוקחת לו את היצר הרע, התורה שבעל פה. היא משמידה את היצר הרע שלו, עושה לו בהתחלה התקפיה, כופף את היצר הרע, אחרי זה התהפכה. מה זה התהפכה יצחק? הופכת לו את היצר הרע ליצר הטוב. לכן מה לתורה נקראת תבלין. תבלין, הוא לא שורף את האוכל. מה הוא עושה? ממתק אותו, נותן לו טעם. היצר הרע גם בו יש טוב. כל דבר יש בו טוב ורע. איך כותב הבן איש חי בתפילה שלו? שתזכה אותנו מה? להוציא את הרע שביצר הרע. ואז מה? יישאר כולו טוב. יהיה לאדם שני יצרים טובים. זה כמו רכב 4x4. הוא כבר יכול לעלות עלייה תלולה, אין לו שום בעיה. שאדם לא יחשוב שמקבלים תורה בכדי. שלא יחשוב שיש מישהו שלא מתמודד, אין דבר כזה. כולנו מתמודדים. במה? כל אחד במה שקשה לו, כל אחד במקום שלו. בונו של עולם, אתה רואה את הצער, אתה רואה את הכאב, אתה רואה קושי. כן, ותדע לך, אני לוקח ממך את כל אותם מקטרגים, אלו שצמאים לדם נקי, עד שתתחזק, ואז אני אתן לך אותם, אתה בקלות תחסל אותם, או שתהפוך אותם לטובים. לכן כשמגיע חטא העגל, ומשה רבנו מוסר נפשו על כלל ישראל, מה אתה עושה? לא, אתה ציבית לי, לא ציבית להם. אמרת לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, בלשון יחיד אמרת לא יהיה לכם. משה רבנו, מה אתה עושה? לא, אם הם חטאו אני חטאתי, אתה אמרת אפילו לחרט לי שחרט עמך, אז תדון אותי. מה פתאום? מי אשר חטא לי הם חנו מספרי. שרבנו לא מקבל, תעבון שלהם תביא עליי. אומר לו השם, עכשיו הבנת מה זה מחצית השקל? זה מטבע של אש. שאדם בוער באהבת ישראל לקחת את העבון של השני עליו. סוג גזר דין. מחיה, אומר לו השם, תמחה אותי. והוא מוחה אותו מפרשת תצווה. ראינו שבת שעברה. אבל אז הוא מקבל מתנה מהשם. אומר לו, אתה קיבלת על עצמך מה שלא עשית? אז קודם כל תדע שקיבלתי את תפילתך, עכשיו אני רוצה לקרב אותך אליי. עד עכשיו היה וידבר השם אל משה לאמור לשון נסתר. עכשיו ואתה תצווה, ואתה אקרב אליך, אתה זה נוכח, קרבתי אותך עוד אליי. ואני אתן לך את הפסולת של הלוחות, תתעשר. שכולם יבינו שמי שמוסר נפשו על השני, לא רק שהוא לא איבד עולם הזה, הוא גם קיבל עולם הזה. אבל זה לא מספיק. הלמדך סדר בקשת רחמים, י"ג מידות של רחמים, שאינן חוזרות רקם. בתחילה שהוא אומר לו את זה, אמר לו שלא תמיד זה יתקבל. אבל שכבר לימד אותו, נתן לו מתנה. ואמר לו, הנה אנוכי קוראת ברית. מה זה הנה אנוכי קוראת ברית? הברית הזו קיימת לעולם. בין ראויים, בין לא ראויים חלילה, מחלתי להם. 13 מידות של רחמים מוכל הכל. מנקה הכל. אם היינו יודעים מה זה, לא מפסיקים רק זה. רק זו הייתה התפילה שלנו. כי הקדוש ברוך הוא בעצמו אומר, אני כתבתי את התפילה הזאת. יש תפילות שכתבו גדולי עולם. רבנו עובדיה כתב תפילות. הבן איש חי כתב תפילות. רבי אליעזר פאפו יש לו ספר בתפילה, כולו תפילות. כל מיני נושאים. כולם היו כותבים תפילות. זה לא התפילות של אנשי כנסת הגדולה.
ששם היו גם כמה נביאים, כמה היו אנשי כנסת גדולה? יש אומרים, ויש אומרים 85. יש אומרים 120, יש אומרים 85. ומהם כמה נביאים, והם יסדו את כל התפילה שיש לנו היום, שיש בתוך התפילה כוונות נוראיות ועצומות. אדם מתפלל, הוא רק אומר מילים, אבל בשמיים השם מסדר את זה לפי העולמות והשפעים, ויורד על האדם אור גדול. זה עדיין לא תפילה שהשם חיבר. השם יתברך חיבר תפילה שנתן לנו אותה מתנה בזכות משה רבנו. מה זה? השם, השם, אל רחום וחנון, נרח אבאים ורב חסד באמת, נוצר חסד אלף, מוסר בנפש וחטאה ונקה. כך, שלכם התפילה. לפעמים קורה שגם לבית הכנסת, והחזן אומר, היו לרצון נברפי, ואומר, צורי וגואלי, ואז מישהו אומר לו, יהי שם! איך אנחנו מחייכים, וואי, וואי. איך ידעתי לבוא לבית הכנסת הזה היום. מזל מזלי, ואם זה שני וחמישי, כמעט סעודת הודיה. הוא כבר מכין קוסטיין לכל הציבור. אז הבן אשחי אומר, חקרתי, למה הציבור מחייכים כשיש יהי שם? כלומר, אנחנו לא באמת, רק אנחנו עושים את זה. כבר 150 שנה אחורה בחיי חיותו של הבן אשחי, הוא נפטר בתרסת, נכון? 115 שנה. אז נניח 150 שנה שהוא כתב את זה, הוא אומר, למה שמחים, מחייכים? מה הוא אמר? הם מרגישים למעלה את החיבור של העולמות שנעשה מאליו כשאומרים יהי שם. ככה הוא אומר, כשאנחנו עושים עכשיו נפילת אפיים, לפי כן עושים את ג' מידות, אז מתחברים עולמות גדולים ככה בשמיים, יורד שפע. כמה נחבר, אנחנו לא מקובלים גדולים. אומרים בתמימות, מקווים שעשינו 60%, 80%. הוא אומר, אבל כשאתה אומר יהי שם, השם מחבר את זה למעלה, זה 100%. יורד מיד שפע על אדם שאומרים יהי שם, הוא מחייך, הוא לא יודע למה. אם הוא לא חזה, מזלך זה. כך כתב הבן איש חי, טוב או לא טוב? זה לא קו זכות, זה אמת. אז הוא לא רוצה. אז גם בימים אתה רואה אותם שהם מחייכים, למה אתה מחייך? ואני לא יודע, בוא אני אגלה לך, הבן אשך אומר שאתה מחייך, בגלל שנעשה שם זיווג של עולמות שהוריד עליך שפע, רק אתה לא יודע לתרגם את זה. אז מה אתה חושב? בגלל שהתקצרה התפילה בשתי דקות. טוב, בסדר, לא אכפת לי. הישם נשאר, נשאר. הגענו לבית הכנסת ואין יישם. צריך לשמוח שמחה גדולה, רבה ועצומה, שזכינו לי"ג מידות של רחמים. לומר את זה מהמקום שאתה יכול הכי עמוק בתוך הנפש, ועם משך הסידור שכתוב שם גם כן פירוש קצת, אז תעבור על זה. כשאנחנו מגיעים ליום הכי קדוש בשנה מבחינתנו, שהוא יום מחילת עוונות, אנחנו רואים ויעבור 26 פעם. כמניין שמו המיוחד י' כ' ו', כשהוא זה שחיבר לנו את התפילה הזאת שנקראת את מידות של רחמים. למה צריך? עיצומו של יום מכפר. מכפר הוא לשווים, אז תעשי חטאתי עוויתי פשעתי, מספיק. לא דומה חטאתי עוויתי פשעתי, חרטה וידוי קבלה לעתיד ביום כיפור, בלי י' ג' מידות, ליום כיפור עם י' ג' מידות. אם זה 26 פעם, נקיים, זקים וברים. אחרי יום כיפור, היה לנו הרבה חגים טובים שהשם נתן, 4 ימים של הכנות לסוכות, ואחרי זה חג סוכות עצמו, והושענא רבה בשמחת תורה, וקרה בשמחת תורה מה שקרה, ואנשים אומרים, כנראה שחס ושלום כולם לא צדיקים, אמרו מילה אחרת, לא נורא. אמרתי להם, זה לא נכון. כולם היו בכיפור, כולם התענו, והתפללו, ואמרו, ויעבור את התפילה של אלוקים, אלפי פעמים, אם לא על רבבות, מאות אלפי פעמים. נקיים ודאי, יש זעזוע, הכנה טובה לגאולה בעזרת השם. רק ככה אפשר. קיבלנו את שמחת תורה כשאנחנו זקים מכל עוון. כי רק בסוכות, ביום טוב ראשון, התחילו למנות לנו את העוונות.
ולקחתם לכם ביום הראשון, ראשון לחשבון עוונות, אז זה רק סוכות. כמה כבר היה חטאים מיום טוב ראשון ליום טוב אחרון? כמעט כלום. עם ישראל עסוקים בשמחת החג. סוכה? סוכה זה דאורייתא? בימינו אני מדבר. תודה רבה. גם השינה? בעיקר. אכילה, שתייה? גם. כן, אבל גם. אז זה נפלא. וכולם עסוקים. אז כמה השם מחפש לתת לנו טוב ולעשות לנו טוב. חטאת? הוא אומר, בוא. תפסיק להתרגש מהחטא. אתה תקבל לו לחזור ולחטוא. מה אני אעשה עם המקטרג הגדול הזה? תביא לי אותו, אומר השם. אני יודע להתמודד איתו. היה פעם יהודי שחטא בחטא קשה מאוד. אמר לי, אין כפרה. אמרתי לו, מי אמר לך? אני לא יודע מה כתוב ברבותינו. זה עוון מפה עד סוף העולם לא ייגמר. אמרתי לו, האמת, זה עוון גרוע מאוד. רק אני שואל, זה יותר גדול מאלוקים? אם זה יותר גדול מאלוקים, אתה מסובך. אם לא, קח את אלוקים איתך, הוא יותר חזק. שנייה אחת אין עוון, שנייה אחת, אבל תאמין בו. הוא יכול למחוק הכל. ולמה שעשה לי את זה? כי הוא אוהב אותך. אהבתי אתכם, אמר השם. מה, הוא אוהב גם חוטאים? אמרתי לו, אני לא יודע מה חטאת, אבל אם זה חטא העגל, אז גם את זה השם רוצה. הרי היה. הוא אומר למשה, תפוס אותי לפני שאני מוחק אותם. אם אנחנו היינו במקום משה, אולי היינו שואלים את השם, א', אי אפשר לתפוס אותך. ב', אם אתה רוצה למחוק אותם, אתה יכול לעשות את זה, אתה לא צריך אישור ממני. פותח את האדמה, מכניס אותם, ירדתי, איפה הם? עשו בלגן, בוא, רק ממך, אין לי מה לעשות, כבר לקחת אותם. סימן שאתה רוצה שאני אתפלל עליהם. ומשה רבנו היה אומר, כן, תעביר אותם באומה אחרת חלילה, תוציא ממני עם חדש, השם היה חס ושלום מעביד אותו ושומר את בניו. מה זאת אומרת? למדנו ביחד תורה, הנה. למדנו עכשיו תורה. כי לא למדו את זה. זה כתוב מפורש. אז הנה אני אומר לך מה אמרתי לו. סבר וקיבל. הוא מיד קיבל. אמר אם כך, מוכן להתחיל מחדש. היום אני מקנה בתורה שהוא לומד. אני ממשיך את הדרשות והוא לומד תורה. בסדר. ברוך השם. גם זו לטובה. אבל להבין את זה. אין עוון, אין חטא, אין פשע בעולם שאין עליו כפרה. שהשם לא יכול להתמודד איתו, אומר השם שש פעם, באמת, אתה יודע מה? איזה דבר? הרשמת אותי. לא חשבתי שיש עוון כזה. איך אני אתמודד איתו? ברוך שאמר והיה עולם. איך אומרים ויש מיליארדי כוכבים? איך אומרים, איך זה? המוציא במספר צבעם לכולם בשם יקרא, יש לו שם לכל כוכב, מספר לכל כוכב. המוציא במספר צבעם, יש לו מסדר. שם לכל כוכב, בלי להתבלבל. כל בריאותיו. אומר הבן ישחי, ראית פעם שמפוצצים סלע, רואים תולעת בפנים? מי הכניס אותה? איך מביאים לה לאכול? הבנת עם איזה אלוקים אתה חי? והוא קרא לך בן שלי, בנים אתם לשם אלוקיכם. מה אתה מיואש? מה אתה זרוק? לא, אני זה... עשיתי עוונות. אז אתה עצוב על העוונות? כן. אז לא רצית לעשות הפך רצון השם? כן. אז תשמח. תשמח, למה אתה עצוב? אתה עצוב כי אתה לא רוצה לעשות הפך רצון השם, השם רואה את זה. הצער הזה מספיק. מי שיאמין בזה לא יצטרך שום סיגוף בחיים שלו. אבל לא מאמין עד הסוף שהשם אוכל. למה שהוא לא ימחל? אין אמונה ואין עבל, צדיק וישר. הוא לא אמר תיחתה ואשוב. אבא, תציל אותי מיצר הרע. רחמנה לי שזבן מיצר הרע וגונדדי לי. אבל מה אני אעשה לי בשר ודם? לפעמים השכל קצת יוצא, הדעת לא במקום, טעות מכמה עניינים.
יצר הרע אומר, נו נו. ואז הוא נוגע בעכבר של המחשב, ואני עכברי רשעי דאח להם שופרה דשופרה, מה נעשה? דאבל קליק, והוא נמצא בגיהני גיהנום. בסדר? מה נעשה? בוא נתייאש. זהו, עבד עליי הכלח. עבדה סברתו, חס ושלום. זה לא דברי נחמה, זה כל זה שאמרתי לכם, מופיע הפרשה שלנו, כי תיסה. תיסה זה תוריד את הראש של יצר הרע, אל תאמין לו. ואז תיסה זה תרומם את הנפשך, תרומם אותה לקדוש ברוך הוא, כי השם רוצה שנתרומם. הוא לא רוצה להרוג אותנו ולא להתנקם בנו ולא לגרום לנו שום נזק, הוא רוצה שנבין שהוא אוהב אותנו. נדבר איתו על הקשיים, תגיד לו, אבא קשה לי, קשה לי בקדושה, קשה לי בטהרה, קשה לי בחינוך ילדים, קשה לי עם הגברת, קשה לי, קשה. תעזור לי. אמר הרב פינקוס, על כל שאלה בשמיים יש לי תשובה. רק על שאלה אחת לא, ששאלו אותי, למה לא עשית, ואידם, לא יכולתי, שאלו אותי, למה לא ביקשת עזרה? אין לי תשובה על זה. תבקש עזרה מאלוקים, הוא יעזור לך. הוא מושיט יד לשווים, שנאמר, כי מניחה פשוטה, נקבל שווים. תפקידנו להיות שווים, תפקידו להושיט יד. סיפרתי לא מזמן, באחד השיעורים, שראיתי מישהו בגן שעשועים, אתה יודע מה זה גן שעשועים? מגלשות, נדנדות, אתמול הייתי עם הילד, משתדל ללכת הרבה. שם אני רואה, תוך עמי אנוכי יושבת, אז ראיתי מישהו, מנדנד את הבן שלו, הוא קורא לו, אבא, אמר לו, מה? אבא, מה? אבא, מה? הוא נהנה שהוא קורא, וזה אומר, אחרי 15 פעם קראתי לו, אמרתי לו, למה הפסקת לענות לו? הוא לא אומר כלום בסוף, אבא מה, אבא מה, תגיד מה אתה רוצה? לא, הבנתי, אני לא מספיק. אמרתי לו, עכשיו פתרת לי פסוק. וביקש השם אלוקינו בכל קוראינו אליו. מה זה כל קוראינו אליו? הוא אומר השם, כל פעם שתרים את העיניים, אבא, אני אומר לך כן, בני, מה אתה רוצה? קראת לי 1,000 פעם, אל תיאש, גם 1,001 אני פה. גם 15,000, גם מיליון פעם. אין כמו גן שעשועים. אז מה צריך לצעוק? גאולה! בכוח גדול! בקרוב השם יעזרנו שנזכה לגאולה שלמה עם מהרה בימינו. אמן.